היי חברים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. אני פשוט הקטנתי את עצמי ועברתי לאזרחי ובלה בלה ולא, סתם. מה אני עושה פה ומי אני? טוב, אז אני אחות של מיכל, יעל. אחת מהתרמות. ויש לי ערוץ קאברים באנגלית למי שמכיר ולמי שלא, אז פרסומת. והיום, בתור העובדת מספר אחת, סלש סוכנת, סלש אחותה של מיכל, נבחרתי על ידי מיכל להחליף אותה בהשקה של טלבר פופ, שזאת חברה שעושה היום השקה למוצרי בית ספר, ומיכל לא יכלה להגיע, אבל היא החליטה שהיא עדיין רוצה להראות לכם בסיבות וסיבות. אז היא הביאה אותי במקומה, ואני אלך היום עם אחותי, סיוון, אחותי התאומה מ-Life of Movie להשקה, ונראה לכם את הדברים שיש שם, כמו שעושים בוולוג בעצם, של השקות וכל מיני וולוגים. אני יעל, ואני, נראה לי יוטיוברת עושות את זה, אני פשוט אראה לכם מה אני לובשת, כזה. אני לובשת, סתם. אני עם משקפיים, ולא סתם. חולצה מחול, טייץ פשוט מפוקס, ווואנס. מארצות הברית, אבל יש גם בישראל. טוב, אז כן, דיברתי הרבה, כי אנחנו במשפחת מצב ככה זה אצלנו, אז כן, בואו נתחיל. וכן, סילמתי את הסרטון הזה בחדר של מיכל, כדי להמחיש לכם את זה שזה מיכל, ערוץ שלה, אני לא מיכל. זה כזה מוזר. טוב, הנה הגענו, יש פה עוד אנשים. יש פה גם מקום להיכנס. יש פה תיקים יפים. וכזה. וואו, יש פה עוד אזור, אוקיי. פוקוס תתפוקס, סתם משפט של מיכל. פה מלא, יש להם מלא מלא דברים. זה כזה מוזר. חנה רגילה לצלם דברים אחרים. עכשיו הפוך. יובן, אתה משנה אותי. ממש נקבעים. אני לפני זה לא באמת שידעתי על החברה. זה חדש לי. איך אי אפשר לא לצלם את האוכל? אז בי, תעשי עליי, זה לא מעניין. בודדים תיקים. שימו לב. זה תיק פאפי ממש. כן, זה ממש. בודדודם. זה כמו מילים. כאילו מתאימי בזה גם לנוער שאוהב לי אנשופים להגיד. נורמלי. בואי כאילו זה שם נורמלי. בואו אחי. תיקים קצת ליותר ילדים. הנה תראי, אבל פה יש את הרגילים שזה יותר מגיע. זה נראה איכותי כזה. כן, זה נראה משהו. תראי, תרגישי את הסבל. כן, נגעתי, הרגשתי. נגיד זה צבע מאוד יפה. וואי, זה יפה, הצבע הזה יפה. זה גם, וגם זה. ויש פה גם יומנים וקלמריה. תראי לנו משהו. זה הוולוג שלך. הוולוג של מיכל. הוולוג של מיכל? זה הרגע הכי מטריד. בתור העובדת מספר אחת שלה. ברור, מה? זאת המזכירה שלה. כן. איזה מזכירה, סוכנת. אהבתי זה. אוי, זה צבפת.
עד שהוא. יש לכל שתי הילדים האלה שלא אוהבים ללכת עם תיק רגיל לדיזה שתלם? אה, כן. הבנות האלה שאוהבות תיקי צד. או בקה, או בסוף שאלה נגיד שבאים, אני רואה הרבה אנשים עם זה דווקא. זה נראה כמו אדידס, ואז אתה רואה את זה. כמו גם בקבוקים, זה נראה של תינוקות, נראה לי. תוציא, תוציא. אומי גאד, זה באמת בגודל של תינוקות. זה בגודל שלך. נכון? זה בול בשבילי. אשור. לא, יש פה גם את הרגילים אבל, יש פה גם את הרגילים. יש פה גם כאלה של פיצוב בפנה שאפשר לקנות, כל האלה שמציירות, אפשר ככה להתחיל לצייר. הילדים בכיתה שלי שהולכים לכדורסל, כדורסל, כדורסל בחשים. יש פה גם מגבות בדיוק בגודל של השם. זה כאילו מטריד. לא, יש פה, מה זה? אה, זה תיקים מגניבים כאלה, יש פה גם מגבות. כאילו זהו, מגבות, מגבות, מגבות ועוד מגבות. וואי, אז עוד סלק. יש פה גם יומנים קטנים. מה זה? זה אמור להיות שיומן, ביקס, ומי שם עליי כלום. שימי. יש פה גם תיקיות, או פעם היה לי איזה של האמנות. שדורשים ממך להביא את הקריאות לבית ספר. כל הקיר הזה וכל הקיר הזה זה מותג שנקרא סמש, שפיתחו אותו, עיצבו אותו, הכל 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 בעצם נעשה פה בחברה הזאת. לפני שנה השקנו את הקולקציה הראשונה של התיקים, שזה הקיר הזה, והשנה כבר השקנו עוד הרבה מאוד תיקים בהמון צבעים, בהמון עיצובים, בהמון חומרים. תסתפק. תתי. תסתכלו. דוגמנית אוזניות. דוגמנית אוזניות. רק שהפוקוס יתפקסס. זה האוזניות. מה זה? זה הרבה הרבה דברים. הנה כל היוטיוברים שהיו פה. באיזה חברה? יש איזה חופרת. יש פה מלא מלא תיקים. אני ארץ אבל בבית. אז עכשיו שאני צופה בסרטון אני שמה לב שזה עשתי הרבה ואני ממש מצטערת. פשוט אני לא שמתי לב. בדרך כלל אני, כשאני מצלם את סרטון אני מקפידה שלא לזוז, אבל משום מה בבלוג הזה אני זזה הרבה אפילו עכשיו. אבל אני עדיין מקווה שנהניתם לצפות בוולוג או שהבנתם מה שהראיתי לכם, ובסך הכל אני משתפרת כל פעם, זה גם שאני אומרת בהוסטלי הפרטי, וכן, אז אני מקווה לפחות שנהניתם. סמאש סמאש. טוב, אז עכשיו חזרנו מההשקה של דלבר פופ, שזה בעצם גם מוצרים, כפי שהספירו לנו, זה גם מוצרים שהם מייצרים במפעל, שזה ממש ליד ה... יש להם כזה מקום גדול, שזה ליד המשרדים, בעצם ככה הספירה הגברת. והביאו לנו כל מיני דברים, ולפני שאני אראה אותם, אני רוצה להגיד תודה רבה לכולם, לעמית, היחצנית, ולכל היוטיוברים שהיו, ולאנשים מהחברה, שבעצם הם גרמו לה... לדבר הזה להתקיים, להשקה, לזה שמראים לנוער שלנו את הדברים החדשים ומשתפים אותם, ובעצם דברים על בית ספר, כאילו הם גרמו לדברים לבית ספר להיות באמת מרגשים, כי אתה בוחר את הדברים ואתה רואה כמה אפשרויות שיש וכמה כדאי לך לחשוב על זה בצורה הכי טובה שיש וליהנות בעצם בבית ספר, כי אתה תדע שיש את החפצים שאתה אוהב, שדעתי זה מגניב, כי עכשיו אני חושבת על זה, וואלה, אני מתרגשת כי קיבלתי דברים לבית ספר, כאילו כן, זה הגיוני. כן, אז בעצם אני אשים בתיבת המידע קישורים לכל הדברים שיש. יש להם אינסטגרם של סמאש ישראל ושל האתר של טלבר פופ וכל מיני דברים כאלה שונים שאני אמצא. ועכשיו אני אראה לכם את הדברים שקיבלנו. בעצם נתנו לנו לבחור דברים ולהראות לכם שתדעו מה, כל מיני דוגמאות שיש בחברה. אז הם בחרו כמה תיקים שנוכל לבחור. אני בחרתי את זה. מאוד אהבתי את הינשופים, אני... זה תיק כזה קטן מהמגניבים האלה, אז אני לא בחרתי תיק בית ספר רגיל כי יש לי הרבה, וחשבתי אולי אני אגוון ואני אקח חדש. אני לא חושבת שהתיקים האלה מתאימים לדברים גדולים כמו קלסרים והרבה הרבה הרבה, אבל נגיד אם אתה ביום הראשון, או נגיד יש לך יום מאוד קצר בבית ספר ואתה יודע שאתה לא צריך הרבה, אז כן, תלך על התיק הזה וגם יהיה לך פחות לסחוב את התיק היותר גדול, משהו קומפקטי ש... תוכל ללכת איתו והוא גם יראה חמוד ויפה. אז זה של סמאש, התיק. והיו שם כל מיני תיקים, כמו שאמרתי, זה שם
מה שאני בחרתי. יש פה עוד תא קטן, לשים פה, לא יודעת, את האוכל, את המים. הדבר הבא זה קלסר. אז בעצם היו שם גם קלסרים בבנות, אבל ראיתי שנשארו בה קלסרים של הבנים, כי לא היו גם הרבה בנים, היו בעיקר בנות. היו איזה שלושה בנים, כן. ולא אהבתי את זה שהבנות, כי אני פשוט לא מהבנות האלה שאוהבות את הוורוד הבוהק. ונורא אהבתי של הבנים שהוא כזה עדין, כחול. הוא גם, זה קשיח הקלסר, וזה ממש טוב, כי תמיד מבקשים מאיתנו קלסרים, או אם אנחנו צריכים לשים פה כל מיני הרבה דברים, שמרדפים, דברים כאלה. וגם לא לסחוב את זה כל יום, אפשר לשים את זה בבית ולשים את כל החומרים שנתנו לנו. הדבר הבא זה יומן. אז גם נשארו בעצם הסקשנה של הבנים, וגם עוד בנות בחרו את זה, כי היו כל מיני יומנים של בנות וזה, אני פשוט מאוד אוהבת את הדברים האלה שהם נילוחים כזה. ובעצם היומן הזה זה יומן מדורה כתוב, כי זה לפי החודשים היורדים, הנה רואים פה. ויש פה גם כל מיני עובדות בפנים אני ראיתי, וקישושים, מה שיש פה יומנים. וזה יומן קומפקטי, כן, קצת שמנמן, אבל קומפקטי מה שטוב, שאפשר להכניס בקלות לתיק. הדבר הבא זה מחברת. מחברות האלה שסוגרים את הקרחה. אז זה מחברת קומפקטית כזאת, שיש לה קישוט מאוד יפה, אני בחרתי את זאת כי הטוקים עשו לי משהו, אני לא יודעת. זאת מחברת שורה, ואהבתי גם שהצבע פה הוא לא הכי לבן, הוא גם צהוב, אני לא יודעת אם ככה הם צבועים עם חבלה, אבל זה יפה, זה מזכיר כזאת, נוסטלגיה כזה, לא יודעת מה שיפה. בעצם מה שאני היית עושה עם המחברת הזאת, כותבת סיפורים, שירים, כל מיני דברים, מציירת. אפשר גם בלימודים, אם נתקלתם באיזה משהו ואתם רוצים לזכור, אז תהיה לכם מחברת יפה שתוכלו תמיד להביא אתכם לתיק. לכל עניין, או שיש את המורות האלה שמרשות לך לצייר כדי להתרכז, יש את הילדים, אז אני חושבת שזה מאוד יתאים לכם. כאילו, במקום בעצם לקחת במחברות של המקצועות, במקום לבזבז אותם מהם, אז שתהיה לכם מחברת קטנה לדברים שאתם אוהבים. אני נותנת עצות למה שאני הייתי עושה, אתם לא חייבים. תראה רבה זה קלמר. זה קלמר של סמש גם. ובעצם... אני בחרתי פשוט שחור, כי זה צבע שפחות מתלכלך, אבל היו שם הרבה צבעים מאוד יפים, היה שם תכלת, והיה שם כחול וסגול וורוד זוהר, והיה גם צהוב אני חושבת, והכל מיני, באמת שהיה הרבה, פשוט בחרתי שחור, סקרן, ויש פה גם שתי תאים. הדבר הבא זה, והאחרון שנתנו לנו לבחור, זה בקבוק קשיח כזה, אף פעם לא היה לי כזה ממש, ואני חושבת שזה, מהקשיחים האלה, אז זה ממש יכול לעזור, ואני רוצה לנסות אותם, ו... היו שם כל מיני באמת צבעים יפים, והיה שם גם קיטי וליקי וזה, אני פשוט בחרתי שחור. גם פחות מתלכלך עם הבקבוק שלי, לא יודעת, אצלול לבריכה, אז אין מושג. אז תודה לכולם שצפיתם, מקווה שנהנתם. בעצם תודה שוב לכל הדברים. כן, אני יודעת שאני חופרת, אבל זה מטבעי ואני אוהבת את זה ואין לי בעיה. ותודה לכל הצופים שהייתה לכם סבלנות, למרות שאני לא מיכל לצפות בזה, כי מיכל רצתה להראות לכם דברים, ואני בתור תלמידה, זה עדיין תלמידה, כי מיכל כבר בצבא, אז כזה מדברת איתכם מלב ללב, כזה, כן, סתם, אז מיכל תמיד מסיים, לא תמיד, הרבה פעמים אוהבת לסיים את זה בצורה מגניבה כזאת, ואני אף פעם לא רציתי לעשות את זה, אז עכשיו אני אעשה, אוקיי? אז ביי, מקווה שנהנתם, ושוב תודה לכולם.